חסן בוסק. איך קוראים הסיפור? עכשיו, מה מסופר בסיפור? בסיפור מסופר על אדם שהלך לחנות כלשהי ומכרו שם חסן בוסק. ואז הוא שאל את המוכר, אפשר לשים בזה ביצה? והמוכר אמר לו, בטח, איזה שאלה. עכשיו אנחנו ננתח את התשובה שהוא אמר לו, בטח, איזה שאלה. זה הנושא. עכשיו, הנה, שתנת דעתי. אוקיי, אז עוד פעם, מה הבן אדם שאל? אתה מוכר? אפשר לשים בזה מה? ביצה. ביצה, מה? אפשר להוסיף קטשופ? לא משנה מה הוא שאל, מה שמשנה זה פחות מה הוא שאל. מה שמשנה זה מה מוכר עלה לו, מוכר עלה לו, בטח, איזה שאלה. אוקיי? עכשיו בוא ננסה לנתח את התשובה הזאת. בטח, איזו שאלה. עכשיו אני טוען, הטענה שלי הייתה שהמוכר הזה נתן תשובה לא טובה מבחינת צרכנית ללקוח. כי התשובה הזאת היא יוצרת סוג של חוויה שלילית מול הלקוח. זה נראה לי גמור, כי נעקור, אני חושב תהפוך. נכון. עכשיו אנחנו מנתחים. אז מה אתה חושב על הניסוח הזה? בטח איזה שאלה. עכשיו תשימו לב עוד פעם. ונגיד, אשתך שואלת אותך, מה היא שואלת אותך? שתפת כלים? עשית קניות? בטח, איזה שאלה. נגיד, אוקיי? עכשיו, בוא ננסה להבין מה המשמעות של בטח איזה שאלה. מה המשמעות שלה? קודם כל בוא נסכים שהוא יכל לתת הרבה תשובות. לא רק בטח איזה שאלה, יכל להגיד בטח. להגיד כן. או איזה שאלה, או כן, או למה לא, או ברור שכן, או בוודאי שכן, או מה, אחד זה. אבל הוא אומר, בטח איזה שאלה. עכשיו, אני אומר שהניסוח הזה הוא בעייתי. אני, כשאני שמעתי את המוכר אומר את זה, לי זה עשה לא נעים. עכשיו ניתחתי למה זה עשה לא נעים, ויש סיבה בדבר. נו, אז בוא ננתח. מה אתה, יש לך דעה בנינו? מה זה אומר עבורך המילים האלה? בטח, יש פה שלוש מילים, בטח איזו שאלה, שאפשר לחלק את זה שתיים, בטח, איזו שאלה. עכשיו בוא ננתח, מה זה אומר בטח, מה זה אומר איזו שאלה? יש לי משהו לגבי הבטח, לדוגמה. הבטח, שאני חושב את זה עכשיו, כאילו מצד אחד, זה נשמע כאילו כן, כאילו כמובן. כמובן זה היה אולי יותר זה. הבטח, כאילו זה, כאילו, שחשבת את זה עכשיו, כאילו, בטח, כאילו, זה... מה, אתה לא יודע? כאילו, מה... כאילו, מה, אתה קוקו? משהו כזה. זה מה שחוויתי לרגע, כאילו, מה... אוקיי. כאילו, בטח, כאילו, מה, אתה לא יודע? מה, זה ידוע? משהו כזה בסיפור. מצב שני, אבל מה, בטח. כאילו, כן, כן. נכון, שחשבים, אני שגם עושה גם את זה. אבל בוא ננסה למצוא את הבחר. הוא שאל את הבחר, אפשר לשים בצד? בטח איזו שאלה. מה מוכר עליו? שאפשר לשים בצה או שאי אפשר לשים בצה? מה עליו? שאפשר. עכשיו, כמה פעמים המוכר אמר לו שאפשר לשים בצה? הוא יכול להגיד לו, אפשר לשים בצה? כן. לא. אולי. נבדוק. לא יודע. אמר לו, כן. עכשיו, המוכר מה ענה? ענה שכן. כמה פעמים המוכר ענה שכן? פעמיים. עכשיו בוא נבדוק אם זה נכון או לא נכון. בוא נבדוק פעמיים, תראה. כשהמוכר אמר בטח, בתוך המילה בטח, הוא בעצם אמר כן. כשאמר איזו שאלה, הוא גם אמר כן. נכון? אבל מה ההבדל בין התשובה בטח לתשובה איזו שאלה? יש שתי תשובות שונות, שהן כאילו אומרות את אותו דבר, אבל באחת מהתשובות יש מולבש שמה עוד משהו נוסף. הוא הגש את הילוכות, איזו שאלה. ברגע שאני אמרת לך איזה שאלה, אני כמו שם אותך במצב נוחות ממני. אני יודעת, ואתה, מה אתה בכלל יודע, מה אתה שואל, איך אתה בכלל יכול להגיע אליי? זאת אומרת, אני כמה מרחיקה אותך ממני. מה שאמרת זה נכון, לזה אפילו התכוונתי, אבל אני רוצה שננתח את זה עוד קצת. זה לא שאמרתי. בסדר, לא, אתה דיברת על המילה בטח. דיברה על איזה שאלה. בשני זה נמצא. לא, בסדר, אבל זה יותר נמצא באיזו שאלה. אוקיי. טוב, עכשיו זה נמצא יותר. כן, לא, רגע, אנחנו ננתח את זה. עכשיו, בואו תסתכלו משהו. הוא שאל אותו, אפשר לשים בצה? אפשר להוסיף בצה? הוא ענה, בטח. בטח זה בעצם מילה נרדפת למילה כן. נכון? ובוודאות שכן.
אבל איזה שאלה, זה לא מתייחס בכלל למשהו שאל, זה מתייחס לשאלה שלך. עוד פעם, את הבנהם שאל, אפשר לשים ביצה? הוא לא ביקש לקבל חוות דעת על השאלה שלו. הוא ביקש לקבל תשובה אם אפשר לשים ביצה או אי אפשר לשים ביצה. הוא שאמר לו, איזה שאלה, מה זה איזה שאלה? כאילו, למה אתה שואל את זה? ואז אתה מסיק מכך שהוא כנראה התכוון לומר שכן. למרות שאם מישהו אומר לך בטח, זה כן. אבל אם הוא נגיד אומר רק איזה שאלה, זאת אומרת, רגע, איזה שאלה אפשר או איזה שאלה אי אפשר? אמת או לא אמת? זאת אומרת שאם הייתי שואל אותו אפשר או לשים, הוא אומר לך, איזה שאלה? היית בטוח שכן או בטוח שלא? הוא לא יודע. אתה לא יודע. זאת אומרת שאיזה שאלה, זה בכלל מתייחס למשהו אחר, זה בכלל לא עונה לשאלה. אתה שאלת אותו אם אפשר לשים משהו, והוא ענה לך איזה שאלה. עכשיו, בגלל שהוא לפני כן אמר בטח, אז אתה מניח שאיזה שאלה זה לחזק את הבטח. הוא כאילו אומר לך, זה כל כך ודאי שגם לא אתה צריך לשאול. אבל בעיקרון, כשהוא אומר איזה שאלה, הוא לא ענה לשאלה, הוא לא התייחס לשאלה. כשהוא אמר איזה שאלה, הוא לא התייחס לשאלה האם אפשר להוסיף ביצה. הוא דיבר על נושא אחר. הוא אמר לך, אתה יודע, השאלה ששאלת היא לא רלוונטית. לא רלוונט. עכשיו, נכון שכאילו רצה להגיד לך, נגיד, הילדה שלך שואלת אותך, אתה אוהב אותי? בטח, איזו שאלה. זה כאילו אתה רוצה להטיל ספק בשאלה שלה. את גם לא צריכה לשאול את זה. עכשיו, יכול להיות שאתה תגיד לילדה שלך, בטח, איזו שאלה, והיא תרגיש לא בנוח עם השאלה. שזה בסדר שהיא תרגיש לא בנוח עם השאלה, כי אתה רוצה לגרום לה להרגיש לא בנוח, עם המחשבה שאומרת לה, אני לא יודעת אם הוא אוהב אותי או לא. מה את חושבת? אני חושבת שברגע שהוא אמר בטח איזו שאלה, הוא לא היה בטוח, הוא מרגיש לא נכון, מרגיש לא טוב. הוא עצמו מוכר, לא, זה מה שאתה רגשת. זה גם נכון. אתה רגשת שאתה לא סומך עליו. לא, זה מה ששמע סיפור. יש מהצד, יש מהצד. זאת אומרת, אני הצופה, כשאני מסתכל עליך, אז אני אומרת, רגע אחד, הוא לא בטוח. הוא לא בטוח מה שיש לו, הוא לא בטוח מה שהוא מגיש. זאת אומרת, כמו שאתה אמרת, אם הייתה בעיון, יש לך ביצה, אם לך כן או לא. זאת אומרת, אבל ברגע אני אומרת לך, בטח, איזו שאלה. כאילו, אני הולכת לך, אני אכנס עכשיו, אני רגע לך את המטבח, אסדר, אעשה איזשהו טריק, אסדר את העניין. זאת אומרת, האי נוחות הייתה מהמקום שאתה הבא, שהוא העביר את החוסר שקט שלו אל השני. את אומרת משהו שחפה, את אומרת שבטח איזו שאלה, מה? בסדר, לא, שנייה, בוא נדבר על זה. קודם כל, גם אם זה אפשרות, זה עדיין יכול להיות שזה חלק מהעניין. עכשיו, שנייה. כשהמוכר, רגע, אבל הילד רוצה לסיים את הקודם, אני חוזר עוד פעם. כשנגיד, מישהו שואל אותך, אתה אוהב אותי? אבל בטח, איזה שאלה. עכשיו, שאתה אומרת לו איזה שאלה, את בעצם פוגעת בשאלה שלו, את לא נותנת לגיטימציה לשאלה. נכון. אבל לפעמים אתה עושה את זה במכוון. זאת אומרת, אני רוצה שהוא ירגיש לא בנוח לחשוב את המחשבה של אם אוהבים אותו, אוקיי? אבל פה אצל המוכר, שאלו אותו, אפשר לשים ביצה? למה אתה אומר בטח איזה שאלה? אתה כאילו מטיל ספק, ואתה כאילו גורם לבן אדם להרגיש לא בנוח עם השאלה. עכשיו, אם נגיד הבן אדם, עכשיו, למה זה דופק את המוכר? לפני למה זה דופק את המוכר, בוא נסביר מה שני אמרה. היא הוסיפה משהו נוסף. היא הוסיפה, כשהמוכר אומר איזה שאלה, זאת אומרת שהוא הרגיש לא בנוח עם השאלה. בטח איזה שאלה, הוא כאילו מנסה לשדר לך ודאות. ודאות, איזה שאלה. זאת אומרת, הוא כאילו משקף את מה שעבר לו בראש שלו. זאת אומרת, הוא עצמו הרגיש לא בנוח עם השאלה. הוא הרגיש כאילו מטילים בו ספק, הוא הרגיש כאילו אולי מזלזלים בו אפילו, כאילו, אם נגיד מקובל לשים את הדבר הזה, אבל אפשר? אז הוא אומר, מה, הוא חושב שאני לא מספיק טוב, שאני לא מספיק מוכשר, או משהו, בטח, איזה שאלה. זאת אומרת, הוא כאילו מוציא עליך את הכעס שלו על זה ששאלת אותו. מבית מסוים, גם זה נכון. עכשיו, למה כשהמוכר עונה בצורה כזאת, למה בעצם הוא דופק את עצמו? כי אם לדוגמה, הרי על הביצה, נראה לי שהוא לקח עוד כמה שקלים, עוד משהו. עכשיו בוא נניח, נגיד שאפשר להוסיף לסמבוסק הזה עוד משהו, עכשיו, ואתה רוצה להוסיף עוד משהו, יכול להיות שאתה תפחד לשאול אותו. עכשיו, בתת מודע שלך אתה תפחד לשאול אותו, זה לא באופן גלוי אתה תפחד, כי לכאורה באופן גלוי למה אני אמור לפחד, הוא אמר לי כן על השאלה הקודמת.
אז אני אמור להרגיש בנוח לשאול אותו, אבל זה הפוך, בגלל שאומר איזה שאלה, הוא כאילו גרם לך לא להרגיש בנוח עם השאלה של עצמך. אז יגרום לכך, שאם תרצה להוסיף עוד משהו, אתה תפחד לשאול אותו כי הוא אומר איזה שאלה, כאילו אולי השאלה שלי לא במקום, אני לא רוצה לצאת טיפש, אז אני כבר לא אשאל אותו. עכשיו, המוכר, אם הוא היה יותר פיקח, אז הוא צריך לקלוט את זה, כאילו בראש, והוא צריך לשדר לך סוג של זרימה. סוג של זרימה. אתם אומרים, אפשר לשים ביצה? בשבילך אין בעיה. אפילו שזה לא נכון, אבל בשבילך אין בעיה. או בכיף, או... או כמובן שכן, או שיהיה לך, או כאילו... הוא לא נתן לך. לא, בסדר, זה כבר... למה? לא, נגיד לך למה לא, כי אז אני רק בדיוני בכלל. זה היה לך לדבר, אבל טוב, זה פשוט... אני כרגע מנסה, אני כרגע מנסה לא להגיד איך המוכר יכל לגרום לך לבקש יותר, אלא קודם כל איך הוא יכל לא להיכנס איתך לקונפליקט. עכשיו, הרעיון הוא שהבן אדם שאל שאלה, עכשיו שבן אדם שואל שאלה, אז בעיקרון הוא כבר מגיע סוג של חוסר נוחות מול המוכר, כי לשאול שאלה זה בעצם לחסוך שיש לך ספק. אתה כאילו לא יודע, זה להיות במצב של חוסר ידיעה. עכשיו, המוכר אמור לדעת שכשהבן אדם שואל אותו אפשר לשים ביצה, אז הוא צריך לדעת שהבן אדם נמצא במצב של חוסר נוחות, והאינטרס של המוכר זה קודם כל לתת ללקוח תשובה מהירה, לתת ללקוח את התשובה שהוא חושב שהלקוח רוצה לשמוע, אבל גם לגרום ללקוח להרגיש בנוח עם עצמו. כי עצם יש שאתה שואל שאלה, אתה כאילו מביע חולשה. באופן עקרוני, זה לא משנה בכלל. איך מגיעים לשם? נכון. בן אדם מביע חולשה. עכשיו, המוכר, נכון שהוא נותן לך ביצה, אבל הוא גם מוכר לך סוג של חוויה. האם אני רוצה לראות אותו עוד פעם? עכשיו, הרעיון הוא שאם הוא היה עומד תשובה יותר נעימה לשאלה הזאת, אז היית רוצה אולי ללכת לשם עוד פעם, לא בשביל הסמבוסק בכלל, או בשביל האוכל, זה בשביל החוויה. עכשיו, כשבן אדם אומר, כשבן אדם שואל שאלה, אפשר להוסיף ככה וככה? עכשיו, יש דברים שקורים בתת מודע, לכאורה, שאלת אותו שאלה טכנית, וקיבלת תשובה טכנית. אפשר להוסיף שבצד, כן, בטח למה לא. בטח איזו שאלה. אבל בתת מודע, הוא היה צריך לדעת שהלקוח נמצא בסוג של מצוקה, בסוג של ספק, ואיכשהו לנסות... אפילו לסדר סוג של לגיטימציה לשאלה. איך נגיד, אני אתן לכם עכשיו דוגמה. איך בתשובה של המוכר הוא יכל לגרום ללקוח להרגיש בנוח עם זה שהוא שאל את השאלה? תתרכזו טוב טוב. אם בן אדם שואל את המוכר, אפשר להוסיף ביצה? המוכר אומר לו כן. זה תשובה אחת. אבל אם המוכר אומר לו, אבל אם הבן אדם שואל את המוכר, אפשר להוסיף ביצה, והמוכר אומר לו כן, זה אפשרי, או שהמוכר אומר לו כן, אפשר להוסיף ביצה, או שהמוכר אומר לו בוודאי אפשר להוסיף ביצה, זה בעצם הניסוח הזה, יש בעצם הבדל בין הניסוחים, עכשיו תסתכלו, ואחד הניסוחים גורם לבן אדם להרגיש יותר בנוח עם השאלה. עכשיו זה דברים שקורים בתת מודע, שאנשים לא מודעים אליהם, אבל ככה זה עובד. אני מסביר עוד פעם, הבן אדם שאל את המוכר, אפשר להוסיף ביצה? המוכר אמר לו, בטח, איזה שאלה. עכשיו, אם המוכר אומר כן, אז נשאר לך ספק, קודם כל התשובה לשאלה היא שכן, אבל נשאר לך ספק, כאילו נשאר לך עדיין רשימו של חוויית חוסר נוחות מעצם השאלה עצמה. מה, אולי לא ידעתי, אולי זה בכלל כתוב שם בשאלת סמבוסק עם ביצה, למה שאלתי? אבל ברגע שאם המוכר היה אומר כן, אפשר, במילה אפשר, הוא בעצם הזדהה עם השאלה שלך. זאת אומרת, כשהמוכר אומר כן, אפשר, אז בתוך המילה אפשר, הוא בעצם אמר לך, אתה יודע מה ששאלת, זאת אחת מהאפשרויות. זאת אומרת, זה באמת היית צריך לשאול את זה. כאילו, אם זה אפשר, הוא כאילו נתן לגיטימציה לשאלה של האפשרות, למה? אז זה גורם לתחושת נוחות יותר. כן, בדיוק, למה? משתמש המילה שלך, זאת אומרת, לא, זה נכון, זה נכון, אבל לא מדבר על ההיבט הזה. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך, אבל אני לא מדבר על ההיבט הזה. אני מדבר על ההיבט הזה. יש בכוח ובפועל.
בפוטנציאל ובמימוש. עכשיו, כשאתה שואל את המוכר, אפשר להוסיף ביצה? אתה בעצם, מבחינתך, להוסיף ביצה זה ברמת הפוטנציאל. המוכר אומר לך, בוודאי, המוכר אומר לך, בטח, איזו שאלה. עכשיו, בעצם, המוכר בעצם יצר קונפליקט בין המקום שלך למקום שלו. למה? כי בטח איזו שאלה, זה מייצג את הבפועל. זה מייצג את המימוש של האופציה. יש לנו אופציה. נגיד שעכשיו אנחנו נמצאים לפני בריאת העולם. האם אפשר להוסיף ביצה? או שכן, או שלא. עכשיו, בשלב של הפוטנציאל, את אומרת, אפשר להוסיף ביצה? אי אפשר להוסיף ביצה? יש לנו את השלב של הפוטנציאל. עכשיו, כשהבן אדם שואל, האם אפשר להוסיף ביצה? הוא בעצם נמצא בתפיסה שלו, איך הוא חווה את המציאות? הוא חווה את המציאות שלשים ביצה זה נמצא אצלו ברמת פוטנציאל. ברמת פוטנציאל, עכשיו, ברמת פוטנציאל אפשרי. עכשיו, כשהמוכר אומר לו, בטח איזה שאלה, הוא לא רק אומר לו כן, שזאת אומרת, האופציה שלך מומשה לכן, כשהוא אומר לו, בטח איזה שאלה, פירושו אומר לו, זה מחויב בכלל שכן. אז איך זה יכול להיות שיש לך ספק על משהו שהוא מחויב? עכשיו, המוכר עשה פה שתי טעויות, גם לך בטח, הוא הקצין לך את חוויית הביטחון, אתה באת בשאלה, אומר לך בטח, אתה כבר מגיש חוסר נוחות עם השאלה, ועוד אומר לך איזה שאלה, מה זאת אומרת איזה שאלה? אומר לך, למה בכלל זה היה אצלך בגדר אפשרי, אז זה בכלל מחויב. אומרת, בטח פירושו מחויב. איזה שאלה פירושו אומר לך, האפשרי שלך לא לגיטימי. עכשיו, לעומת זאת, אם המוכר נגיד היה אומר, כן, זה אפשרי, זאת אומרת שהוא מסכים עם השואל שבעצם לשים בצד זה לא ודאי. הוא אומר לו, נכון, זו שאלה נכונה, כן, זה אפשרי. זאת אומרת, במילה אפשרי... במילה אפשרי, נכון. עכשיו, אם רוצים לעשות את זה עוד יותר מתוחכם, אז המוכר יכול להגיד, נגיד לדוגמה, עכשיו טוב, אפשר לשים בצד? בטח, איזה שאלה, זה הכי קונפליקט בין הספק לבין הוודאי. אבל המוכר יכול לעשות עוד יותר מתוחכם, נגיד לו, מה אתה רוצה, להוסיף בצד? כן, זה משהו מסוים. זאת אומרת, אם המוכר היה חוזר על השאלה לפני התשובה, הוא היה נותן עוד יותר לגיטימציה לשאלה. אם הוא מוכר, כי מה אמרתי? אמרתי שאם הוא אומר בטח, נגיד סליחה, כן זה אפשרי, אז הוא בעצם במילה כן, הוא בעצם ענה לשאלה, במילה זה אפשרי הוא כאילו ענה לשאלה, אבל בעצם הוא גם אמר לך, הוא בעצם מתייחס למה שאמרת כאפשרות. הוא כאילו מקבל כלגיטימי את הספק שלך לגבי הדבר. אבל מה שאני אומר, שהוא בעצם גם יכל להוסיף את להזדהות עם הספק שלך לפני התשובה. נגיד, האם אפשר, אבל נגיד שאלות, אפשר להוסיף ביצה? מה אתה רוצה ביצה? כן, זה אפשרי. זאת אומרת, וואלה, כי הוא כאילו חזר על השאלה, זאת אומרת שהוא עצמו לא היה... זאת אומרת שהשאלה היא במקומה, כי הוא אפילו שאל את השאלה הזאת עוד פעם. זה מה שקראת, כשהוא נותן לתשובה, כן, זה אפשרות. עוד פעם, אוקיי. אני אומר, כן, זה אפשרות, אז זה יותר באחדות איתו הפעם. אני אומר שיש פה כמה חוויות. אני אחדד את זה מאוד כיוון. יש פה כמה עניינים. יש פה כמה עניינים. תסתכלו, בעיקרון הבן אדם בא לרכוש מוצר. אתה איתנו? בעיקרון הבן אדם בא לרכוש מוצר. כן, אבל בעצם... כן, כן, כן. מחויב, אני פה. הבן אדם בא לרכוש מוצר, אבל בעצם הוא לא רוכש את המוצר, הוא רוכש סוג של חוויה הרי. עכשיו זה עובד ככה. הבן אדם גם רצה את להוסיף ביצה, אבל גם הייתה לו סוג של חוויה. עכשיו אני רוצה לחדד את זה כדי להבין מתי זה כן לגיטימי להגיד איזה שאלה, או בטח איזה שאלה. לפעמים כשאתה אומר בטח איזה שאלה זה לא טוב, אתה צריך להגיד רק איזה שאלה. עכשיו, אתה לדוגמה, הבן אדם בא מתוך ספק, האם אפשר להוסיף ביצה? אפשר, יש לו ספק. עכשיו, השאלה היא, זה מה אתה רוצה לתת לו? דבר אחד, אתה יכול להגיד, אני רוצה לתת לו את התשובה לשאלה שלו, הוא שאל אם אפשר להוסיף ביצה, אני רוצה לתת לו אינפורמציה, ברמת האינפורמציה, אם אפשר לשים ביצה, כן או לא, כן, לא, אולי. אבל לפעמים, אתה רוצה לתת לבן אדם תשובה שהיא מעבר לתשובה האינפורמטיבית, אתה רוצה להגיד לו משהו על השאלה שלו. האם אתה מקבל את השאלה שלו כלגיטימית, האם אתה מקבל את השאלה כלא לגיטימית, ואז... יכול אפילו לדאוג להגיד לו שזה מחויב לשאול את השאלה, ואז עוד יותר חזק. עכשיו יכולות להיות כמה אפשרות. אפשרות אחת אומרת שאתה רוצה לגרום לו בפעם הבאה לשאול אותך עוד שאלות.
יכול להיות לדוגמה שאתה רוצה, נגיד, לגרום לו להרגיש בנוח לשאול שאלות. יכול להיות שאתה רוצה לעודד אותו לשאול שאלות. יכול להיות שאתה רוצה לגרום לו להרגיש לא בנוח עם השאלות. יכולות להיות הרבה וריאציות לגבי האם אתה רוצה שהוא שאל אותך עוד שאלה, או שאתה רוצה שהוא שאל פחות שאלה, והאם אתה רוצה שהוא ירגיש בנוח עם השאלה, או שהוא לא ירגיש בנוח עם השאלה. עכשיו תסתכלו טוב טוב. כשבן אדם שואל שאלה, הוא בעצם, זה אומר, שהתפיסה שלו את הדבר שעליו הוא שואל, היא בבחינת אפשרי ולא בבחינת מחויב. מרתי מן אדם שואל, יש מים בבקבוק? נגיד, אתה יכול למצוא לי דוגמה? זאת אומרת, שבראש שלו יש לו ציור, אשר פעולה קורית, והוא מתייחס לדבר הזה בגדר אפשרי, אפשרי שכן אפשרי שלו. אפשרי שכן אפשרי שלו. עכשיו, הבן אדם מטיבו, קודם כל להיות בגדר אפשרי זה לא כל כך נוח, למרות שלפעמים זה יותר נוח, תלוי את מי שואלים, אבל בן אדם הוא בגדר אפשרי, הוא מרגיש סוג של תלוש, סוג של אני לא יודע, חוסר ודאות. ועכשיו, השאלה היא איך אתה רוצה לגרום לבן אדם להרגיש עם השאלה שלו. לפעמים נגיד שאתה מדובב מישהו, נגיד ילד, אתה רוצה שהוא כן ידבר איתך, והילד בכיתה שואל אותך שואל שאלה, אז אתה צריך לגרום לו להרגיש בנוח עם השאלה שלו, כי אם אתה תענה לו בצורה בטח איזה שאלה, פעם לא הוא לא ישאל יותר, כאילו... מעלים אותו. כן, אין ציבה, מה, כאילו, וכולם צריכים, תראה לי שאלה, תפשיט יושב. אז עכשיו, זאת אומרת, השאלה, מה אתה רוצה ליצור אצל השומע בחוויה שלו לגבי השאלה של עצמו? עכשיו, יכולים להיות מצבים שבהם אתה לא רוצה שהבן אדם ישאל את השאלה. ומה שאתה צריך לעשות במקרים כאלה, אם נגיד אתה אומר לבן אדם, בטח, איזה שאלה אתה בעצם פיקששת. זה לא טוב. זאת אומרת, אם אתה רוצה לגרום לבן אדם לא לשאול שאלות כאלה יותר, אז כשאתה אומר לו, בטח איזה שאלה, זה בעצם לא, זה תשובה לא טובה. למה? כי כשאתה אומר לו, בטח, אתה בעצם נותן לגיטימציה לשאלה שלו. כשאתה אומר איזה שאלה, זה בעצם פחות לגיטימציה לשאלה שלו. כשאתה אומר, מה פתאום אתה שואל אותי שאלה כזאת, זה עוד יותר, זה פחות לגיטימציה לשאלה. בטח, בטח זה אותה תשובה לשאלה. זה מה שאמרתי, זה בדיוק מה שאמרתי. זה בדיוק מה שאמרתי. כי בטח זה תשובה לשאלה. האם אפשר לעשות ככה וככה? בטח. עכשיו, איזה שאלה זה בעצם נותן תשובה, אבל זה בעצם שולל את השאלה. עכשיו, מה פתאום אתה שואל? למה אתה שואל שאלה כזאת? שאפילו למה אתה שואל, זה עדיין נותן לגיטימציה לשאלה. מה פתאום אתה שואל, או באיזה זכות אתה שואל, או זה כאילו יותר קטלני נגד השאלה. עכשיו, אם בן אדם שואל שאלה, ואתה רוצה לגרום לו לא לשאול את השאלה, ואתה אומר לו, כן, למה אתה שואל, או כן, איזה שאלה, אז כשאתה אומר את המילה כן, אתה בעצם יוצר לגיטימציה לשאלה. כי אתה כאילו, כי המילה כן, הבסיס שלה זה על השאלה. כי המילה כן היא בעצם נותנת לגיטימציה לקיום של השאלה. זאת אומרת, יש שאלה, ואת אומר כן. עכשיו, הקיום, החיות של המילה כן או לא, היא בעצם על בסיס הקיום של השאלה. כי המילה כן, היא אומרת השאלה שלך במקומה. כן, לא. עכשיו, זאת אומרת, איזה שאלה, אתה בעצם נותן מכה לשאלה עצמה. כאילו, יש לנו שאלה ותשובה. שבן אדם שואל, אפשר לשים בצד? זה שאלה. תשובה? כן. התשובה משלימה את השאלה, אפשר לשים בצד זה שאלה? כן או לא, זה תשובה. עכשיו, שאתה אומר, מה זה כאילו סוג של יחידה אחת? אבל שאתה אומר, איזה שאלה, אתה לא בעצם, אתה לא נותן תשובה לשאלה, אתה בעצם שולל את הזכות הלגיטימציה של השאלה. עכשיו, אם אתה אומר למישהו כן, אתה בעצם נמצא בסוג של הרמוניה עם השאלה שלו. או אפילו אתה אומר, לא, אתה גם בסוג של הרמוניה עם השאלה. עכשיו, אם אתה רוצה שהוא לא ישאל את השאלה, אתה לא אומר לו כן איזה שאלה, אתה אומר לו איזה שאלה. ישר. או יותר קטלני, מה פתאום אתה שואל, למה אתה שואל, או... גם פה צריך לשים לב, נגיד, למה אתה שואל, זה כאילו, וואלה, יכול להיות שזה הגיוני, כאילו גם אני חושב אולי זה הגיוני שתשאל. נגיד, איזה ש... מבינים את הנקודה? מה אתה מבין? מה שאתה רוצה. יש לי שאלה לגבי זה. לי יש משאלה. אחי, מה אתה מבין, דבר? איזה ישפע בעניינים. תסביר, דבר, תביא את העניינים. כשהוא ענה לו כן, איזו שאלה, בחלק של הכן, אז יש פה מזדהם השאלה. אתה שאלת, אני, נכון מה שאלת, אני אומר לך תשובה לשאלה. ובחלק של איזו שאלה, הוא בעצם, הוא מביא את דעתו גם על, יש פה גם על כן נוסף של הבעת דעה על השאלה שלו.
שעד כאן זה בסדר. שעד כאן זה בסדר. זה שהוא מביע דעתו על השאלה, זה עוד בסדר. השאלה היא, איזה דעה הוא מביע על השאלה? דעה יותר ביקורתית, לא לגיטימית. אוקיי. אז זה אמור לתת את הרגשה פחות נוחה לשואל. לא אמור, זה נותן. שלם לא... זה לא אמור לתת, זה נותן. אמור זה בהנחה שהוא רצה שזה יקרה. אני לא חושב שהוא תכנן את זה. זה יכול לתת לו. עלול לתת, אוקיי. עלול לתת לו. בהנחה שהשואל ערני. אוקיי. אתה תמודד ברמה הזאת, אתה חושב... נכון, נכון. עכשיו תסתכלו, גם במילה בטח עצמה, גם במילה בטח, לא רק שהמילה איזה שאלה שוללת את הלגיטימציה של השאלה, גם המילה בטח, גם היא שוללת ברמה מסוימת את השאלה. למה? כי בטח זה משדר ודאות בעוצמה מסוימת. זאת אומרת, מחויב בדרגה X. ושאלה נובעת מזה שאתה מתייחס לדבר כאפשרי. עכשיו, כשאתה אומר בטח, אתה בעצם... אתה בעצם אומר, אם זה כל כך ודאי, אז למה שאלת? אני רוצה לקדם את הרעיון. עכשיו עוד פעם, עכשיו כעיקרון, אין בזה טוב רע, שאלה תמיד מה אתה רוצה להשיג. בן אדם שאל שאלה. מה לגבי היפוך בעניין הזה? רגע, בן אדם שאל שאלה. אנחנו תכף נחפש היפוך, נראה אם יש היפוך. בן אדם שאל שאלה. עכשיו, השאלה היא מה אתה רוצה לגרום לו להרגיש ביחס לעצמו, ביחס לפה, ביחס לשם. נכון, לפעמים יכול להיות שאתה רוצה לגרום לו להרגיש לא בנוח עם השאלה. שלא יחזור. לא, מסיבה אחרת, כי אתה רוצה שהוא ירגיש יותר בנוח עם התשובה. נכון, זה יכול להיות שאתה רוצה לגרום לו להרגיש רע שהוא שאל, אבל במובן שאחר כך התשובה יותר כאילו ייצור אצלו חיסרון, ואז בתשובה כאילו יתמלא, משהו כזה, גם זה יכול להיות, יכול להיות מלא וריאציות. מה אתה רצית לשאול? אתה עכשיו רצת לשלב היפוכים? לא, אני חושב, אני אומר, אני שואל את מה שאתה אומר, וזה נשמע הגיוני, אבל אני שואל... בוא נביא את ההיפוך. עכשיו, כשאני בא ומנתח את זה, כאילו, אני מרגיש שכשאנחנו מדברים על זה, זה נשמע הגיוני, וואלה, הגיוני? כן, רק שאם אתה היית אומר לי, זה הייתי אומר לך מה ההפך. לא, כאילו, אז על פי מה זה... אוקיי, אני שואל עוד פעם. לא, עוד פעם, נו, אז על פי מה... על פי מה הוא חווה? אז זאת אומרת, על פי מה הוא חווה? קודם כל, כעיקרון, לשאול שאלה, זה בעצם להתייחס לדבר בחוויית אפשרי. והתשובה, היא מחליטה עד כמה השאלה שלך היא לגיטימית בכלל. אז לא, אז מה אתה שואל? עוד פעם, זה משחק של אפשרי ומחויב. מה זה אפשרי ומחויב? פוטנציאל זה אפשרי, מימוש זה מחויב, בכוח ובפועל. בכוח זה ברמת אפשרי, בפועל זה ברמת מחויב. כן, אבל... אוקיי, בוא נחשור על היפוך. בוא נגיד יותר מזה, ככל שזה יותר מחויב התשובה, ככה זה בעצם אומר שהשאלה היא בלתי אפשרית. זאת אומרת, זה לא רק שזה שולל את השאלה כאפשרי, כאילו, הרמת המחויב זה כאילו כל כך מחויב הדבר, עד כדי כך שלעתיד בו ספק זה בלתי אפשרי בכלל. זאת אומרת, זה לא בסדר בכלל שעתיד בו ספק. כאילו מחויב הפוך, זאת אומרת, זה מחויב שלא. כאילו כשמישהו אומר לך מחויב שכן על משהו, הוא בעצם אומר לך שההפך שלו מחויב שלא. עכשיו, מה ההפך של הדבר? יש הפך, סתם, אין הפך. אבל בוא נסביר. כשבן אדם שואל שאלה, יש כמה דברים שקורים לו במוח. אחד, הוא שואל שאלה, יש לו ספק. וכל מה שאמרתי עכשיו, זה נכון לגבי הספק שלו, כי זה פה מצד ההגדרה, אין לזה הפך כי זה מצד ההגדרה. אבל, כאילו ברמת ההגדרה, הוא חוויית אפשרי. רגע שנכנסת בו עם חוויית מחויב, שאלת את הלגיטימציה של האפשרי שלו, בצדק, לא בצדק טוב רע. אבל יש פה משהו נוסף. שלפעמים כשבן אדם שואל שאלה, בלב שלו, הוא עצמו לא מרוצה מהשאלה של עצמו. לדוגמה. נגיד שהאדם שלך שואלת אותך, אתה יכול לעזור לי במשהו? עכשיו, אמנם מחובה, ספק, אם אתה אומר לה, למה את שואלת? ברור שכן. עכשיו, אז מצד אחד, אתה כאילו גרם להרגיש לא בנוח עם השאלה, אבל מצד שני, גם היא הרגישה לא בנוח עם השאלה. זאת אומרת, ואז אם אתה מטיל ספק
בשאלה שלה, אתה בעצם מחזק אצלה את מה שהיא רצתה שתהיה התשובה ביחס לשאלה. זאת אומרת, היא שאלה שאלה, והיא עצמה לא היה לה נוח מכך שהדבר הוא בגדר אפשרי. אם אתה אומר לה, מה פתאום השאלה הזאת? אז אומנם פגעת בשאלה, אבל בעצם חיזקת את, את הרצון שלה לכך שהדבר יהיה אפשרי ולא מחויב. זאת אומרת, זה תהליכים שקורים במקביל. שיהיה מחויב ולא אפשרי. שיהיה מחויב, ומי רוצה לדעת שהוא בטוח יעזור לה, נניח. היא עצמה מרגישה לא בנוח. זה כמו נגיד שמישהו שואל, נגיד מישהו מתארח אצלך ושואל אותך אפשר ככה וככה, אתה אומר לו כן, תרגיש בנוח, או כן, איזו שאלה נגיד. בעצם זה יותר משמח אותו אפילו שאתה שידרת חוסר נוחות עם השאלה שלו. כאן זה כאילו הוא אומר, מצד אחד אתה שידרת חוסר נוחות עם השאלה שלו, אבל מצד שני אתה בעצם ממלא את משאלת הלב שלו, כי גם הוא הרגיש חוסר נוחות עם השאלה של עצמו. שזה בעצם אומר דבר נוסף, שלפעמים כדי ליצור הרמוניה עם מישהו אתה צריך להזדהות איתו, ולפעמים כדי ליצור הרמוניה עם מישהו אתה צריך לא להזדהות איתו, כי הוא עצמו לא מזדהה עם עצמו, ואתה יכול להזדהות עם זה שהוא לא מזדהה עם עצמו. זאת אומרת, הוא אומר משהו, ואם אתה מזדהה עם ההפך של משהו, ובתוכו הוא בכלל חושב את ההפך של מה שהוא אמר, ואם אתה תזדהה עם מה שהוא אומר, אז אתה עוד יותר עומד אותו בחוסר נוחות. זאת אומרת, אם נגיד, בוא נגיד מישהו מתארח אצלך, הוא שואל אותך שאלה, ואתה נותן לו תשובה הגיונית, אז הוא אומר, רגע, מה, באמת הייתי צריך לשאול? אז הוא עוד יותר מרגיש לו בנוח. מצד אחד נתת לו להרגיש בנוח עם השאלה, אבל מצד שני נתת לו גם להבין שזה בסדר שהוא שואל. אבל הוא בלב שלו רצה, כאילו למרות שהוא שאל, הוא עצמו העדיף לא לשאול. אז אם אתה אומר לו, מה פתאום אתה שואל? אז הוא אמנם קיבל מכה על השאלה, אבל הוא מרגיש בנוח על מה שהוא רצה לשמוע. מה אתה אומר? התשובה שהוא נותן לך זה לא סתם תשובה, כן, לא. יש מילים שהוא משתמש, אולי, בטוח, ברור, למה לא, מה שאלת, בטוחה שאת רוצה. יש כל תשובה, יש לזה משמעות נוספות מעבר לתשובה עצמה. ואם מישהו שואל אותך שאלה, זה לא בגלל שנסות לרמות מישהו. אפילו לא בגלל ששואל אותך שאלה, את רוצה לתת לך תשובה. אבל תמיד יש לי אינטרס. מישהו נגיד שואל אותך שאלה, איך מגיעים לאיפשהו. אז יש לי אינטרס. נגיד, לפעמים את רוצה שהוא יגיע למקום שגוי. אז את אומרת, לא עשה לכיוון ההפוך, או תמשיך ישר. את יודעת, זה בכלל כיוון אחר. תמיד יש אינטרס. תמיד יש איזה עדפה. לא תמיד היא ברורה, אבל תמיד יש איזה עדפה. נגיד, מה שאלו אותך לאחרונה? איזה שאלה? מה התשובה? מה התשובה שאני? תתני דוגמה למשהו ששאלו ואני. היום בבוקר, נו? מה שאלו אותך? אפילו נגיד שואלים אותך לאיפה את הולכת, או מתי את הולכת, זה גם שאלה. עכשיו, התשובה שאת נותנת היא לא רק תשובה אינפורמטיבית, גם הצורה שאת נותנת את התשובה היא בעצם משדרת לבן אדם עד כמה את מקבלת כלגיטימית את השאלה שלה. מבינה את זה? אוקיי, שאלות? כן. אבל מה האינטרס של המוכר? הרי המוכר, במילים שלו, גם יש לו אינטרס. האינטרס שלו זה מוכר הכי הרבה, נכון? אז למה הוא בחר דווקא בביטוי הזה? קודם כל, יכול להיות מחוסר מודעות. לא, בכל זאת יש סיבה למה אומר את זה. לא, מחוסר, לא יודע. מה, הוא... כן, הבנתי אותו. כן, אוקיי. תסתכל, קודם כל יכול להיות שהוא מבולבל. יכול להיות שהוא לא יודע, יש לו שפה עברית דלה, הוא לא מכיר מינוחים אחרים. כך הוא רגיל שעונים, יכול להיות שהוא רובוט בכלל. שתכנתו אותו עם בנה, יכול להיות. אבל אפשר להגיד משהו אחר. יכול להיות שבעצם, אני נותן עכשיו, מתי זה נגיד יהיה לגיטימי ש... אם נגיד המוכר לא רוצה למכור לך כמה שיותר, בוא נגיד שהוא רוצה למכור כמה שיותר, אבל לא בא למכור לך, והוא חושב שאם הוא יקבל את השאלה שלך כלגיטימית, הוא ירגיש לא בנוח עם עצמו,
כי שאלת אותו, אז הוא כאילו צריך להטיל ספק בשאלה שלך כדי להרגיש בנוח עם עצמו, כדי להרגיש בנוח למכור לך. יכול להיות המון... יכול להיות שצריך לשים עוד שאלת. זה נכון מה שאמרת. זה נכון, אני אהבתי את אמרת לפני בריאת העולם. תלוי ברגע שלפני שנתחיל. זאת אומרת, לפני שהסיטואציה התקרתה, זאת אומרת, מה בעצם רצה המוכר? מה הוא רוצה בעצם? אם הוא רוצה למכור או לא רוצה למכור? אם הוא לא יכול למכור במדע הזה, הוא לא יכול למכור במדע הזה. ואז כשהקונה נכנס, אז כבר הבטח הזה כבר מתחיל להשתנות. זאת אומרת, בטח איזו שנה זה מתחיל להשתנות. תלוי ברגע הזה שלפני הבריאה. זאת אומרת, ברגע לפני שנוצר, אני נוצר את הסיטואציה של הקשר הזה. נכון, את חושבת נכון, אבל זה גם לפני שהוא מוציא את המשפט מהפה. לפני. לא, כן, אני אומר, לא דווקא לפני שהוא בא בבוקר לעבודה. אני אומר, לא רק לפני, אני אומר, לפני שהוא הוציא את המשפט מהפה, כי כל רגע זה תהליך חדש. בדיוק. לפני שהוא הלך לשאול אפילו. אמרנו, סבור, ואז... עדיין הסיכויים של 50-50. שמה? שאני אומר, אתה צריך לזהות לבן אדם, כאילו, אתה לא יודע, אתה לא יודע אם הוא רוצה להיות באפשרי או לא מכויר. אתה יודע. שמישהו לקוח שואל אותך שאלה, אתה יכול להבין בי גם? אבל יש לו גם צד שהוא רוצה להיות באפשרי, וגם יש לו צד שהוא רוצה להיות באפשרי. זה נכון. רגע, לא בהכרח, לא בהכרח. לא, אתה יודע, אבל לא באפשרי. אתה יכול לזהות לי מה איפה הוא... תראה, בוא נגיד לך משהו. אתה אומר, בסדר, הוא בא מאפשרי, אבל הוא רוצה גם תשובה כלשהי. אז אם הוא רוצה תשובה כלשהי, אז מה הוא רוצה יותר? את התשובה, או שהוא רוצה יותר להגיש בנוח עם השאלה? אתה אומר, מה הוא רוצה יותר? הוא רוצה יותר להרגיש בנוח עם השאלה? הוא רוצה יותר, הרי הוא גם ציפה לתשובה כלשהי. אז מה עדיף יותר לחדד, לעשות לו מחויב את התשובה שהוא ציפה, או לתת לגיטימציה לשאלה? אז התשובה שלי היא שצריך לאזן את זה. אם הוא נגיד יותר לגיטימציה לשאלה, נגיד הוא חוזר על השאלה, או אפילו, כאילו לא לעשות קיצון, כי אתה צריך סוג של איזון מול הבן אדם. במקרה דיפולטי, במקרה של ברירת מחדל, אתה עושה את זה בצורה מאוזנת. כי פה, בבטח איזה שאלה, הוא לא נתן לגיטימציה לשאלה, הוא רק אומנם חייב את התשובה, אבל הוא לא נתן לגיטימציה לשאלה. למרות שאני מניח שהוא התכוון, שהוא עשה את זה, אני מניח, שהוא כאילו רצה לבטות, כאילו, שאלה שלך הכי לגיטימית שיש. ולכן הוא אומר איזה שאלה? כן. איזה שאלה זה שאלה לגיטימית? לא, אתה מסתכל על המילים, אבל יש את הכלה שאומרת מה הוא אומר. לא נוח לו, בגלל זה הוא זרם לשני לא נוח. לא מסכים איתך. אתה יכול להגיד שהוא גם רצה לשדר, אבל במילים הוא שידר אחרת. ואין דבר כזה. אם הוא אמר את זה, הוא התכוון לזה גם כן. אני לא חושב שהשפה, אני חושב שיש לו עברית תקינה, הוא רק... הוא דחף לך שתי תשובות בו זמנית. כאילו, הוא גם אמר לך כן, וגם אמר לך למה אתה שואל. כאילו, אל תציג כן. האם אנשים אומרים את זה, נראה לי ככה, זה שאלה כאילו להביא לתת לבן אדם להרגיש בנוח, ויכול להיות שהם טועים בשיקול דעת, בחישוב הזה. הוא הקצין, האיזה שאלה זה לא במקום. הוא הקצין את הכמובן לדעתי. אם הוא אמר כן פעמיים, מה זה אומר? סוג של כן פעמיים. לא, זה נכון, אבל זה לא רק כן פעמיים. קודם כל, הכן הראשון הוא לא סתם כן, הוא כן של ודאי מדי, בטח. ואיזה שאלה, זה בכלל לא תשובה לשאלה, זה בכלל סוג של משהו אחר, הוא בכלל מתייחס לשאלה שלך, הוא לא מתייחס ל... כן, אבל תומן בתוכו גם תשובה. תומן בתוכו, אבל, כן, מה, אבל למה הוא צריך? אבל מה, ההתייחסות שלו לשאלה היא כחוסר לגיטימי, היא... לא, הוא יש, לא יש לה מרכים כפול, נכון? אה? יש לה מרכים כפול. מרכים לך תשובה כן, בטח, נכון? מרכים לך איזה שאלה. בטח זה פעמיים לזלזל בשואל. בטח איזו שאלה זה פעמיים לזלזל בך. אמנם הוא נותן לך תשובה, אבל הוא גם זלזל בך. לא, אבל שבן אדם עונה לי פעמיים כן. מה המניע שלו? אבל הוא לא אומר פעמיים כן. שום בן אדם לא אומר פעמיים כן. הוא אומר... כי הוא רצה להביא מסר. לא, אבל הוא ענה בצורה שונה. כי הוא רוצה להביא מסר. הוא לא רק ענה שכן, הוא גם העביר לך מסר נוסף דרך החזרה. רגע, שנייה. כן. הוא יכול להגיד כן וכן, נכון? אף אחד לא אומר פעם את אותו מידה. סתם, בוא תיאורטי. כן. אני יכול לזה. אוקיי, כן, כן. כן, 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 ודאי, כן, נכון, וכולי, נכון? אז הוא גם אמר כן, בטח, נכון? איזו שאלה. אז הוא כאילו הכפיל את התשובה שלו, סוג של הכפלת התשובה. זה נכון, רגע. סוג של הכפלה, סוג של הכפלה. פשוט, למה הוא לא אמר פעמיים בטח? פשוט לגמרי את התשובה.
לא, נכון, רגע, נכון, אבל... נכון. עכשיו מה אינטרס? אבל למה הוא השתמש דווקא במילים האלה? זה עוד שאלה. תראה, בוא תבין, המילה כן, אתה לא יודע מה מסתתר מאחורה, כי אולי כן, בסדר, כאילו כן, השאלה לגיטימית, כן, השאלה לא לגיטימית. בטח, זה הרבה מעבר לכן. ואיזו שאלה, זה הרבה, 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 הרבה מעבר למיכל כן, זה כאילו, למה שאלת בטח? אם הוא אומר בטח ודאי, בטח ודאי. כן, עכשיו... מה המניע שלו להגיד בטח ודאי או לא להגיד בטח, רק בטח? כי הוא רוצה לחזק, זה שאלה אחרת, אתה אומר למה אנשים עונים כמה פעמים? כדי לחזק את התשובה. למה הוא צריך לחזק את התשובה? אז או שיש לו ספק לגבי עצמו, או שהוא חושב שהתשובה שלו לא ברורה, או שהוא רוצה לחזק אצלך את התשובה, או שהוא רוצה לגרום לך להרגיש לא בנוח עם השאלה. יכול להיות הרבה סיבות. הרעיון הוא שכשנותנים את אותה תשובה פעמיים, זה בעצם הופך את התשובה ליותר מחויבת. ואז באופן כללי, כשהופכים תשובה למחויבת, אז זה נותן יותר לגיטימציה לאחד מהצדדים של השאלה, זה גם הופך את השאלה לפחות לגיטימציה. עכשיו, זה בעיניי סוג של מודעות עצמית, בסיסית. עכשיו, לפעמים נגיד, אתה מדבר עם מישהי, סתם דיברת איתה, והיא כועסת עליך. מה אמרתי לה בסך הכל? שמת לב איך אמרת, איזה מילה השתמשת, מה אמרת, איך אמרת, איזה מילה אמרת קודם, איזה מילה אמרת אחר כך. בוא נגיד לפעמים שני אנשים מדברים, ובן אדם אומר, היא לא הטעם שלי, או הוא לא הטעם שלי, נגיד, לפי מה, למה, למה, לא יודע, ככה אני מרגישה. כי בתת מודע, לפי המילים, איזה מילה.